משרד עורכי דין מסחרי לא קטן, פעיל כבר תקופה מאוד ארוכה, לקוחות מכל הארץ, וחיפשנו מקום מסחרי נוח ללקוחות ולעובדים שיוכל לשמש לנו מקום לשנים רבות קדימה. ישבנו שנים רבות עם מתחם הבורסה ברמת גן, והאמת שהמאפיינים די דומים, רכבת, כולל רכבת קלה שמגיעה עד לפה, כבישים נגישים, למטה מרכז מסחרי מפותח, לא מעט לקוחות מסחריים שנמצאים פה באזור, הרבה מאוד מהעובדים מגיעים מהאזור ומאזורים קרובים, זה בסיס ההחלטה, אני מקווה שיהיה לנו פה הרבה שנים טובות.